ולכן אליהו לפני שיבוא המשיח, הוא יעשה סדר בעולם. כמו שהמשנה אומרת במסכת עדויות, שאליהו הנביא עתיד לבוא, לקרב את הרחוקים ולרחק את הקרובים. מה זה לקרב את הרחוקים ולרחק את הקרובים? אומר רבי נחמן בלקוטי מוהר"ן, שאנחנו יודעים שיש שתי מילים, אמת ושקר. אם ניקח את המילה אמת, האותיות של המילה אמת, האלף זה האות הראשונה, מם זה באמצע, וטף בסוף. אז אלף, מם וטף הם אותיות שרחוקות אחת מהשנייה. מה עתיד אליהו הנביא לעשות? לקרב את הרחוקים. האותיות הרחוקות, אלף, מם וטף, אליהו הנביא יקרב את האמת בעולם, הוא יגלה את הפרצוף של כל אחד ואחד בעולם, מי הוא באמת. ומה הוא יעשה? הוא ירחק את הקרובים. מה זה קרובים? האותיות שקר. קוף, רש, שין, זה אותיות שקר. אליהו הנביא יבוא וירחק את השקר, שזה אותיות שקרובות אחת לשנייה. וזה יהיה לפני ביאת המשיח. והקדוש ברוך הוא יש לו הרבה דרכים למקום ברוך הוא איך לעשות את זה. כמו שיש דברים טובים שאפשר לעשות, הקדוש ברוך הוא גם מגלה את הפרצופים בתקשורת, ברשת החברתית. מי שגלות אותו, הקדוש ברוך הוא יודע, כל החוטא בסתר, הקדוש ברוך הוא מפרסם אותו בגלוי, השם מרחם. מה זה בגלוי היום? אוי אוי. אין אחד שלא יודע, אין אחד שלא שואל למה, כי הכל חברה חברת לה. יש שיעור, השיעור הזה ירוץ, יחתך, וואטסאפים, זה מגיע לאלפים ורבבות. זה במיאמי שומע אותנו, עומר הצדיק בפנמה, יש אחד בצרפת, בחור בן 17, שומר על הברית שבח, אתה יודע כמה סיפורים, אני כל יום שומע סיפור, אתה לא יודע, אתה לא יודע מה יש, מה קורה בכל העולם. העולם הזה הוא קטן, אבל לפני שיבוא המשיח, אליהו הנביא צריך לבוא לעשות סדר בעולם. למה? כי חכמנו זכרונה לברכה אומרים שהאמת תהיה נהדרת. מה זה נהדרת? כותב רש"י בגמרא מסכת סוטה, הולכת לה עדרים עדרים. הרבה אנשים לפעמים שרוצים לעשות צעד קדימה בעבודת השם, לחזור ליהדות, כמו שאמרנו לפני שהתחלנו את השיעור, לאמונה התמימה שלנו, למסורת של אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, שרה רבקה, רחל ולאה, האימהות הקדושות. הדברים האלו איבדנו אותם. צריך לבוא ולעבור ניסיונות וקשיים בשביל לבוא, לחזור לדרך של המסורת של אבותינו ואימותינו הקדושות, שזה גם טוב. אבל הדבר החשוב ביותר זה שבן אדם מפעיל את התובנות שלו, את השכל שלו, ויחזור למסורת של אבותינו ואמותינו הקדושות מתוך תובנה. כשבן אדם חוזר בתשובה מהירה ופחד, זה טוב. על זה אמר רבי שמעון בר יוחאי, אוי לי אם אומר זאת, ואוי לי אם לא אומר זאת. מה הכוונה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם אני אגיד את זה לחברים, שאם בן אדם חוזר בתשובה מהירה ופחד, זה דבר שהוא נמוך ופחות, אולי לא, בן אדם יהיה לו נפילה, אז הוא יגיד, אני חוזר מהירה ופחד ויסורים, אז אני לא רוצה לחזור לגמרי. אוי ובואי, אני אגיד דבר כזה, אני יכול למנוע מאנשים מה לעשות, לחזור בתשובה. כי הקדוש ברוך הוא באמת עושה את הבידוד, דוחק את הבן אדם בשביל מה? שיחזור בתשובה. אז אוי ובואי אם אני לא אגיד את זה. אבל אוי אם לי, אם לא אומר זאת. למה? כי זה לא המדרגה שאדם צריך לייחל ולהגיע אליה. המדרגה שאדם צריך להגיע אליה, מה זה? להגיע לאבות הקדוש ברוך הוא מתוך אהבת השם, מתוך התמימות, אמונה תמימה. זה עם ישראל, נעשה ונשמע. הגויים, מה כתוב בתורה? לא תרצח. אנחנו רוצחים כל היום, עזוב אותנו. לא תגנוב, אנחנו כל היום גונבים. זה לא מעניין אותנו. אין אינטרס, לא מעניינת אותנו התורה הקדושה. עם ישראל, נעשה ונשמע. מה זה נעשה ונשמע? אמונה תמימה. אמונה תמימה. וזה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לפני בית המשיח. האמת תהיה נהדרת. אמת, טוב, אמת קנה ואל תמכור. בשביל להגיע לאמת, צריך לעבוד, לקנות את זה. אמת זה דבר שקשה להשיג אותו. לכן הגמרא אומרת, האמת תהיה נהדרת. אין. חסרה, הולכת לעדרים עדרים. כל אחד אומר, האמת אצלו. חסר את האמת. חכמנו, הם היו בעלי רוח הקודש, תנאים קדושים. הם יודעים מה זה אמת. שמירת הברית זה לא לפגום בברית, לא ללכת בפריצות. כל מה שקשור לכל מה שיהודי עשה בגיל 8 ימים. שזה הרבה אנשים יודעים. בגיל 8 ימים עושים ברית מילה, הברית זה לא טקס, הברית זה לא בימה, הברית זה הסכם בינך לבין ברוא עולם. מה הברית אומרת? אומר הרמב״ם במורה נבוכים חלק ג' פרק מ"ט, אתה עושה ברית מילה, כי אתה אומר לברוא עולם, אני יהודי, אני שומר על הברית כל החיים שלי. זה הברית מילה. חוץ מזה שאברהם אבינו עשה ברית מילה,
וזה להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, אתה גם עושה הסכם, אתה מוריד את העורלה, למה? כי אתה אומר לאבא שבשמיים, אני שומר על הברית כל החיים. אנשים לא יודעים את הדבר הזה. לא משנה. יש לזה הסבר, פירוט, למה שומרים על הברית. אנשים לא מבינים מה זה, זה עולם ומלואו בפני עצמו, מה זה שמירת הברית. חכמנו אומרים על שלמה המלך, בדיוק, אם לא תדעי לך, היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצאן, וראית גדיותייך משכנות הרעים. אומרים רבותינו דורשים על הפסוק הזה בשלמה המלך, אם תדעי לך, אם אתה לא יודע, נשמה יהודית, איפה ללכת, מה זה רצון השם, מה רצון השם באמת, מה, על מה, איזה מסלול, איזה קו אני צריך ללכת, צאי לך בעקבי הצאן, וראית גדיותייך משכנות הרועים, רואי הצאן של עם ישראל, משה רבנו, אברהם, יצחק ויעקב, רבותינו הראשונים, ולכן צריך שאליהו יבוא וירחיק את השקר ויקרב את האמת, כי יש מלא שקר בעולם הזה. מה זה אליהו הנביא יבוא? יבוא מהשמיים וזה? יש חמש בחינות של התגלות אליהו הנביא. כתוב בכתבי הארי הקדוש, יש התגלות פנים אל פנים, כמו שהצדיקים הגדולים זוכים, יש התגלות בחלום, ויש התגלות בלב. הנה אנוכי שולח לכם וישיב לב אבות, אומר בעל טהרת הקודש, האדמו"ר משומר אמונים, זה בלב שלך. בן אדם יהודי נראה פשוט, אבל קיבל את האמת, שמע שיעור תורה, התחזק, מתחיל ללכת בדרך השם, הוא יכול לזכות לגילוי אליהו הנביא בלב שלו. זו ההתגלות של אליהו הנביא אצלו בלב. ועוד אחד אומר רבי חיים ויטל בשם הארי, דרך השכל, שיש לו התנוצצות אור גדול ביותר במוח שלו, להקדוש ברוך הוא. אז בן אדם יכול לזכות לגילוי, איפה? בלב שלו. הלב שלו מתעורר, חוזר בתשובה, הולך בדרך האמת, שובר את הכל, הקדוש ברוך הוא. התגלות אליהו הנביא. תראו איזה מדרגה בן אדם יכול לזכות. איך? זה הבירור האחרון. מה שיהיה במצרים, וזה מה שיהיה בדור לפני ביאת המשיח. אנחנו לפני ביאת המשיח. מי שלא רואה שמשיח בפתח, בדיקת עיניים לא תעזור לו, כן? אבל משיח בפתח, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תנאים קדושים, הם הראו את כל הסימנים. אין לך סימן שלא קיבלנו. השנה שעברה, ועד עכשיו גם קצת היום, יש את הקורונה הזאת. שהקורונה, אני לא יודע אם היה דבר כזה בעולם, שכל העולם היה מושבת במטוסים, הכל, אין כלום, כלום, מושבת. יש עם פחד, פחד, אימה, חלחלה, כולם, קדוש ברוך הוא עשה פחד ואימה וחלחלה, אין אחד שלא פחד בעולם. אבל היה פחד ואימה. למה כל זה? ומה כל זה הקדוש ברוך הוא עשה? בן אדם שיש חשש שהוא נדבק, כמה זמן הוא צריך להיכנס לבידוד? 14 יום. למה דווקא 14 יום? הרי הקדוש כותב בשער הליקוטים, שיש לנו בתורה הקדושה את הרמז לקורונה הזאת. הוא לא אומר קורונה, אבל הוא אומר את זה בפירוש. זה אותו דבר. למה? הוא אומר הרי הקדוש המצור... נכנס לבידוד, כמה זמן הוא לוקח? 7 ימים. בא הכהן, רואה שעדיין נשאר לו, עוד שבוע. כמה זמן בסך הכל? 14 יום. מצורע יושב 14 יום בבידוד. אתם יכולים להגיד, 14 יום זה מקרה, זה לא נכון. אתם יכולים להגיד, לא, זה זמן שלוקח לזה לבקוע ולצאת, כל הסיפורים, כמו כל הכופרים והשכל. אנחנו לא מאמינים בדבר הזה. יהודי מאמין, הוא יודע שאין דבר כזה שזה לא סתם 14 יום. למה 14? 16? 10? 26? אבל ברוך הוא, לא יודע, לא יודע מה. חי, חי, חי שקלים. מה 14 יום? לא, אנחנו מצאנו, אין טבע, טבע בגימטריה זה אלוקים, זה הכל הקדוש ברוך הוא עושה. 14 יום זה בידוד, חביבי. אומר הרי הקדוש, הקדוש ברוך הוא מכניס את המצורע בדד. מחוץ לעשר הספירות, מוציאים אותו, תעשה חשבון נפש. למה הגיע לך כל מה שהגיע לך? הקדוש ברוך הוא שם את הבן אדם בבידוד כדי שיעשה חשבון נפש ויעשה תשובה אמיתית. אז מי שבבידוד הזה, בחיים שלו, לא משנה אם זה בידוד של קורונה או כל דבר, בחיים לכל בן אדם יש את המסע של החיים שלו, את השק שלו, של החיים. תעצור, תעשה חשבון נפש, למה?